חברים, תקשיבו, כשאנחנו קונים בגדים, מישל תמיד בוחר שחור. תמיד, הנה, גם עכשיו, סתכלו עם שחור. מישל, יש לי רעיון, בוא נעשה אתגר. אני יוצא לך את העיניים, ואתה הולך ככה עם היד, אני אוביל אותך ככה ביחד עם היד. זה כבד, בן אדם. עם היד, ואז מה שאתה בוחר, נגיד, תהיה חייב ללבוש. איזה פריט או איזה צבע, כאילו? גם הפריט, הכל, צבע, הכל. אתה פשוט תיקח אותו ככה, הנה זה. ואתה תחייב ללבוש, אני קונה לך. אני אסתובב איתו בקניון? אתה מביא איתו בכלל, אתה מוכן לצלם אותך במשרד איתו. אני קשוח ככה, אני אוהב שחור. לא מעניין אותי. לא מעניין אותי. אתה מוכן? כן. כן? אני מוכן. שומע? כי אתה יכול להביא לי כיסוי, משהו לעיניים? אוח! דפקתי איתו. אתה לא צריך כיסוי לעיניים, אחי. אתה לא צריך כיסוי לעיניים. דפקתי את הרגל. יש לך משהו כסות את העיניים, אחי? אתה מוכן? אני 100% מוכן. או, שקית של ברנדלי, בוא קשור את זה לעיניים. עזוב, קשור, קח. אבל שקית על הראש. אבא שלא לא התעכב את דברים. יש לנו? יש? יאללה. יש, יופי, בוא. אני רוצה דעת. רגע, אבל חכה, אתה רואה אותי? כמה זה? 4. טוב, יאללה, בוא. טוב, רגע, בוא נסתובב שנייה, שאתה יודע איפה אנחנו. שנייה, לא יודע אם זה יעזור, המניאק יש לו חוש כיוון של טורפדו. אני, אין לי שום חוש כיוון, אתה קם בקיר. טורפדו. לא, אני רוצה רק את הגן, שנייה. אין בעיה, בוא, הולכים לגן, בוא. רגע, לא רואה כלום, דני. בוא, בסדר, בוא. אתה בטוח חוש כיוון של טורפדו. יאללה. שים את היד על משהו, אתה תבחר. אני אגיד לך מתי אני בוחר. כן, בוא. תבין אותי רגע. יש לך פה דברים. אוקיי. זה לא מרגיש שחור אחרי. מה זה לא מרגיש שחור? זה שחור? תרמוז לי אבל, דניס, תהיה גבר. אני יודע מה? זה לא מרגיש שחור אחרי. חג כבר. אוקיי. זה חולצה? תביא לי מכנס. תביא לי מכנס. אני לא רואה, אני לא מסתכל אחי. תביא לי מכנס. דניס. מה? תביא לי אותי, מה, אתה כזור? דפוק. אני מת. בוא. אח, דניס, נו. מה? קיבלתי בומבה לרגל, מה אמר? אה, בעצם יחכה שנייה. בוא רגע, בוא. אנו נושאים בפנים. בוא. תסתכל אם אתה עולה. יופי, בחר, תביא את זה. איפה הוא מרקק? זה חולצה אחי. זה חולצה נכון. נכנס אתה רוצה? אה, אתה נכנס. נכנס, נו מה יש? אה, נכנס, אחי, רגע, שנייה, בוא. חולצה בחר אתה, נכון? כן. בוא, בוא. בוא. לא נושם, הנה, לחיים, דניס, אני לא מזיע בתוך הראש שם. בוא. הנה, פה יש לך. הנה, פה קדימה. כך, הנה, פה יש לך בכנסיים. איפה? עושים את היד. כן, יופי. זה לא מרגיש שחור. מה זה זה? אבל אל תסתכל, אתה תגיד, בוא. דניס, אני לא מסתכל. אה, כי בחרתי שחור? כן. לא, אם יצא, יצא, מה אתה רוצה? יאללה, זה? בחרתי שחור? יאללה, זה וזה, נכון? לא, בחרתי משהו אחר מקודם כנראה. יאללה, טוב, בחרת את זה, קח את החולצה שלך, יזוז. זה חולצה, זה מכנס. מוכן? יאללה. נעליים. אין נעליים, קח. באימא שלך? באימא שלך? תראה לי את הסרטון. לך תשים. תראה לי את הסרטון. לך תשים. תראה לי את הסרטון. לך תשים. אני בחרתי את זה? כן. באימא שלך תראה את הסרטון. תראה את הסרטון. תראה את הסרטון, אני שם את זה. תראה את הסרטון, אני שם את זה. לא, תשים. אני עדיין ברקורד. יש סיכוי בעולם, אחי. יש סיכוי. יש סיכוי, אתה תשים את זה עכשיו. יאללה. מה בחרתי של נשים? תקשיב, אם בתחילת הסרטון בחרתי משהו אחר, אתה לא יכול לערוך את זה. נו. הקהל יחליט מה אתה חייב לי, אחי. טוב, יאללה. תהיו גברים. יאללה, שים. תשמע, היה אדם מאוהר בנפשו, הג'יס. הג'יס בכלל לא עולה עליי. הוא לא נורמלי. אני לא נורמלי, הוא לא בריא זה. אני בחר דבר כזה, אחי. וואלה, מישל, אתה היה כבר חספן, אחי. אתה נראה טוב, מישל. תן ריקוד, תן ריקוד. אה, זה עושה את זה? באמת? עושה את העבודה? לא מאמין, אפשר לך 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 לך